קיבוצים, והנה אנחנו נמצאים בלילה הזה שהמטוס הזה צריך להמריא. מאיפה הוא ממריא, שלמה? משדה התעופה הבינלאומי של בגדד. אז אמנם לפי ההוראות שקיבלתי היה צריך לקחת אותם מתוך המדבר, ואני בלילה הגעתי לפגישה עם סמי, לבית של סמי וירחמיאל, ועלה על דעתי הרעיון שהמקום הכי טוב לעשות את זה זה מתוך השדה התעופה הבינלאומי. יצאנו עוד באותו הלילה, סמי נהג במכונית כדי לראות מאיזה צד אפשר להיכנס לשדה התעופה. עשינו מסביב סיבובים, ולמחרת אני פגשתי את הטייסים שכבר הבאתי אותם קודם, יום קודם, והיה צריך לשכנע אותם שהם יסכימו לרעיון המטורף הזה שאנחנו נצא מתוך שדה התעופה הבינלאומי. זו פעם ראשונה שעשינו את הניסיון הזה בעלייה בלתי לגלית. אתם מבינים שהבריטים נמצאים פה ומחכים לאנשים להיות המעפילים עולים דרך הים, אז כל ההגנה של הבריטים נגד היהודים זה שלא יגיעו אוניות דרך הים. באותו זמן העיראקי הצעיר הזה מביא יהודים דווקא מהצד המזרחי במטוס. מה הרגע האחרון שלפני ההמראה? הרגע האחרון, כלומר, אנחנו התחלנו להעלות את האנשים בקצה המסלול בשדה התעופה, ואני רואה שחסר לי עדיין קבוצה של 5 אנשים, כי לא הגיעו. אני כבר כמעט הגעתי למסקנה שאני אוותר עליהם, ובאמת ברגע האחרון אני עוד ככה מסתכל, הייתה כמובן לילה, זה היה בערך בשעה 1 בלילה, ואז הנה בכל זאת על הכביש משהו שמסתמן, וזאת הקבוצה שסמי היה צריך להביא אותה, בתוכם אשתו של סמי, אני חושב גם האמא שלה. אתה נשארת שם ואשתך עלתה? עוד לא הייתה אשתו, הייתה חברה שלו. מיקרופון. היינו מאורסים, כדת משה וישראל. זאת אומרת שעוד בסדר. הבנתי. אני השכחתי, בסדר. והמטוס ממריא, ולקראת בוקר הוא עובר את רמת הגולן ישירות מעיראק מהצד המזרחי. מעל הכנרת, ואני רואה את יבניאל, אז ביבניאל הדליקו 2 מדורות משני הצדדים, כדי להראות לנו באיזה מקום לנחות. הם נחתו בתוך שדה. תבינו, מטוס נוחת בתוך שדה. סתם, לא שדה תעופה, לא מסלול ולא כלום. והאנשים מיד מפזרים את כל מי שמגיע מהמטוס, זורקים אותם מהר לתוך קיבוצים, כדי שאם הבריטים יגיעו שלא ייתפסו. האבא של נעמי שמר היה צריך להביא פאונדים אמיתיים מזהב. הם לא היו מוכנים הטייסים לקבל לא צ'ק ולא שטרות, רק פאונדים מזהב. אז גייסו את הפאונדים האלה מזהב, כמה לראש? 100 לירות סטרלינג לראש. 100 לירות סטרלינג in gold, יענו מזהב, זה גיני. והם שמו את הכסף הזה בתוך מזוודה קטנה, והבן אדם היה אחראי להביא את זה לטייסים. עכשיו, הוא בא וביקש מהטייסים קבלה. עכשיו, הטייסים מנסים מהר לברוח כדי שלא יתפסו אותם הבריטים, והנה, מה קורה? הוא אומר לו, קבלה. הוא אומר לו, אין לי קבלה. אז הוא צועק, האבא של נעמי שמר, קראו לו הספיר. עוד לא המציאו את השם שמר, והוא צועק לו, תצלם אותי, הנה אני נותן לו את המזוודה, תצלם אותי. אז חיים כלבקוב צועק עליו, יא ערס, עכשיו אתה רוצה שיצלמו אותך, תלך מפה. אז הוא אומר לו, לא, הם לא נותנים לי קבלה, אז לפחות שתישאר לי קבלה ביד. אתם מבינים מה ההבדל של הימים ההם לעומת הימים האלה? היום שר האוצר, כשאנחנו פה יושבים ומספרים סיפורים, הוא יושב בבית סוהר, כי הוא לא קיבל קבלה ולא נתן. זה ההבדל. מתי מתחיל הרעיון הזה שבעצם היהודים צריכים לעזוב? זהו, אנחנו כבר ב-1948 מבינים שהצבא העיראקי חוזר מובס לעיראק, ויש בעיות גדולות מאוד. אז ב-48 למעשה כל העלייה בלתי לגלית שדרך המדבר ומבריחים וסמי ארגן, הכל נגמר, כי הדרך דרך סוריה ודרך עבר הירדן הייתה מלאה בצבאות של מדינות ערב, ולא ניתן היה עוד לעשות עלייה בלתי לגלית. וב-48 כשפרצה המלחמה כבר אחרי 15 במאי, אז קורא לי שוב
משה צ'רווינסקי, משה כרמיל, מראה לי את המברקים ששלחו לנו מעיראק, אז היה סמי בבגדד, בואו תעזרו, המצב חמור, הפגנות, רדיפות, מאסרים, ואז אני אמור לצאת עוד פעם לבגדד, כי אני לא יודע מה, לעודד אותם, ואז לא חשוב, זה סיפור ארוך, אני נוסע דרך פריז, ובדרך עולה על דעתי הרעיון שאם אי אפשר לעבור מבגדד דרך ירדן או סוריה לארץ, אז אולי לפחות לגבי אלה שהמשטרה רודפת אחריהם, היו המדריכים בתנועה, אני אוכל להבריח אותם לפרס. זה היה הרעיון, הוא לא התקבל על דעתם של המפקדים שלי בהגנה, עד שבסוף נתקלתי בכומר, האבה גלסברג, שבעזרתו כל העסק הזה התחיל לצאת לפועל. אני הגעתי לטהרן, וזה גם כן סיפור ארוך, ואז הגעתי למסקנה שאפשר להודיע לבגדד, שאפשר להבריח חלק מהאנשים מבגדד לטהרן, ואני כבר אדאג להעביר אותם משם לארץ. ואז למעשה היה נוצר הקשר מחדש עם סמי, וסמי הגיע לפרס, לדרום פרס בהתחלה, וגם אליהו שינה היה אלחוטאי שלנו, והתחלנו למעשה את הדבר הגדול הזה, שמאחר שלא ניתן היה להגיע מבגדד מערבה לכיוון ארץ ישראל או ישראל כבר, אנחנו הברחנו את האנשים לטהרן. חשבנו בהתחלה שזה בודדים, לאט לאט גדלו המספרים, לא היה איפה לשים אותם, פלשנו לבית הקברות היהודי הישן בטהרן, והפכנו את בית הקברות היהודי הישן בטהרן למחנה עולים. אז עד 1950 אני חושב שעברו שם בהשתיה, בית הקברות בהשתיה. בהשתיה, כן. ואני הייתי אחד הילדים שעלו ב-1949, אח שלי עלה קצת לפניי, יש עוד אחד פה שאומר לי גם אני הייתי שם, והיה שם מין צריף אחד, הנה גם הגברת הייתה שם, צריף אחד ארוך עם מיטות בצדדים, ככה טה-טה-טה-טה-טם, ואתה נכנס ואתה לא יודע מה קורה לך, ואני פתאום פוגש את שני האחים שלי שעלו לפניי שם בצריף הזה, והצריף הוא באמת בתוך בית קברות. בהתחלה הוא היה בית טהרה שהפכו אותו למשהו קצת לגופות חיות ולא לגופות מתות, ואנחנו שם היינו צריכים להיות. אני היה לי פחד נוראי כשהייתי נכנס בבקו"ם, נכנסתי פעם ראשונה וראיתי בבקו"ם, היו אז צריפים, וראיתי גם כן שורות כאלה של מיטות בשני הצדדים. אני קיבלתי, איך שאומרים בעיראקית, חלושס, זה ביידיש. אני הייתי מקבל כזה כמעט התעלפות, ואני לא הבנתי למה. שנים אחרי זה, עכשיו לפני שנתיים, אח שלי אומר לי, אתה זוכר איך היו המיטות מסודרות בצדדים שם באולם הזה הגדול? אמרתי, מה, זה היה באמת, חשבתי שחלמתי את זה. הייתי בטוח שחלמתי את הדבר הזה. ואנחנו היינו המון ילדים וצעירים ואנשים מבוגרים בצריף הזה. אני רוצה... שוש, כן, בבקשה. אבל למען ההיסטוריה, בית הקברות הזה היה של העדה הפרסית. שנדע את זה. זה בטהרן. לא, גם יש שלי העיראקים. והייתה הרי הקהילה, מועלם ציון קומפני, התרכזו בבגדד, בטהרן. וכששלמה הלך אליהם, למועלם ציון, לארמון שלו, התחיל, לא רוצה להגיד לבכות, אתה רואה, אנחנו מרודים ועניים, אין לנו פרנסה, הכל, יש לנו כמה קומוניסטים שאנחנו צריכים לטפל בהם, תצילו אותם. והעדה העיראקית, לצערי, המכובדת הזו, בהתחלה אני מדבר, עד שאני עזבתי את טהרן אחרי ביולי, הם לא נקפו אצבע, חוץ מיהודי עיראקי אחד בשם יעקב סופר. אתה רוצה להגיד לי שהעיראקים שהיו בטהרן, העשירים, כן. לא קיבלו אותנו? לא עזרו, אתה יודע, היה חורף בלתי נסבל, השלגים, הדרכים משובשות, והייתה פגישה איתם. שלמה קפץ במרץ לארץ, לשבוע 10 ימים שם, והייתה לי פגישה איתם.
ואני שאלתי אותם, ריבונו של עולם, לכו תראו איפה העולים ישנים, יושבים בחדר הרחיצה של המתים. אפילו אתם שמיכה אחת לא נתתם. חימום, כלום. זה היה מה שהיה. אחרי שהכל כבר התבסס... אתה יודע למה אני שמח שאתה מספר לנו את זה? אבל אחרי שהתבסס הכל, אתה יודע, בסוף, הסיפור הזה ששניים הלכו ליער, ופתאום בא נחש, ואחד קפץ לעץ, על העץ ברח. השני היה לו מקל, הרג את הנחש, ירד ההוא שברח, ולקח את הנחש על הכתפיים ונכנס לעיר, חתנה תועבן. הרגנו את הנחש. זה מה שהם עשו. אחר כך לא היה נוח להם, אז באמת. אני מוכרח להגיד שאת הסיפור הזה לא שמעתי עד עכשיו, ושמעתי הרבה מאוד סיפורי עלייה. אני חושב שיש לי לפחות איזה 200 או 300 שעות של סיפורי עלייה שאני שמעתי במו אוזניי, וזה, אני שמח שאני שומע את הסיפור הזה, על אף הקושי שיש בו. ואתם יודעים למה אני שמח? כי אנחנו סוף סוף חזקים מספיק כקהילה להגיד גם את הדברים שלא נכונים ולא טובים שהיו לנו כאן. היה בכל זאת יעקב סופר שהוא עזר בצורה בלתי רגילה. זה מהשמיים היה. שלמה לא יכול להיות... מלאך היה. אני רוצה לפנות אלייך, שושנה. את מתגייסת למחתרת בגיל... אני הייתי... סליחה, אני צריכה לקרוא לך שוש, אני מתנצל. אני מתנצל. העיראקיות שלי לא יכולה לקרוא לך שוש. יוסי, הפעם סלחתי. גמרנו. בפעם השנייה... וואלה, וטילה ובילה. ובילה, זהו, תודה. גמרנו. תראה, אני התגייסתי, הצטרפתי לתנועה ב-46. עליתי לכיתה י'. בדיוק כששלמה הגיע לבגדד באותה שנה. בדיוק. יצא לך לראות אותו? הזכרתי לו גם שפגשתי אותו בחוץ לארץ. המדריך שלי היה אליהו שינה, זכרונו לברכה, ואמרתי לו, אתה יודע מה, אתה איך שהתיישבת, אנחנו היינו 7. מטעמי זהירות, אסור שהקבוצה... תחזיקי את המיקרופון אלייך, לא מתחתך. אסור שהקבוצה תהיה גדולה מדי, וישב אדם ליד המדריך והקשיב לדרך שמלמדים. ואז הבנתי שבעצם באמת בחושים שלי שזה לא מישהו מעיראק, זה שליח שבא מחוץ לארץ, אבל הוא לא פצע פה. איך נכנסתי לתנועה? הוא נראה עיראקי אז? הוא לא יודעת, אבל... כי את יודעת שהוא היה בעצם צריך להיות משהו כמו... מי היית אז? הבן אדם הזה החליף פרצופים ושמות וכל מיני... הוא היה שחקן, אבל שחקן מהחיים, מה שנקרא. איך קראו לך אז? אז הייתי עמו יוסף. עמו יוסף, נכון. ואיך קראו לך אחר כך יותר מאוחר? תלוי מתי, פעם קראו לי מוריס פרס, פעם ריצ'רד אמסטרונג, כל מיני, בתקופות שונות הייתי. יוסי, אני לפני שנה נתבקשתי לאבד את החומר של השליחים בארכיון צה"ל, ועליתי על מסמך, באמת, אני מביאה אותו כהפתעה בשביל שלמה שמגיע לו, מסמך שהוא לפני שיצא לשליחות בבגדד. אפשר לראות אותו? אני מיד הרי, לפני שיצא לשליחות לבגדד, מילא טופס רגיל. גיל, אגב, הוא גם אז היה שקל איזה 60 קילו. גם היום הוא רזה, אבל גם אז היה רזה. היה אז בן 22, ומה שמעניין, להבין את האישיות של האדם הזה, אני אקריא לכם מה הוא כתב בכתב ידו, לפני שיצא לשליחות. הנה דבר, אתם יודעים, שלמה עובד כמו היסטוריון, על כל דבר שאתה מדבר איתו יש לו מסמך. זה מסמך שאין לך, הוא איש מוסד, אלה כל הזמן עם המסמכים. זה בבקשה. מסמך בטוח אין לו, ואני מעניקה לו את זה במתנה. עכשיו, מה שמעניין, אני מתחילה את העבודה שלי בארכיון ההגנה מ-42. הזכירו את 3 השליחים, אנטו סירני, שמריהו גוטמן ועזרא כדורי.
כן, ואתה קורא את המכתבים האלה שהם שולחים למוסד לעלייה ב', יוסי, אתה לא יכול להאמין ולתאר איך השליחים הסתכלו עלינו. זה מסמך משנת 1946, בדיוק. חתום על ידי מר שלמה הלל של היום. נכון. אז קראו לו עמו יוסף. אתה רואה את המסמך? לא, שמשון? תפתח את הדפים. בבקשה. עוד דף, זהו. הנה, זו החתימה שלו. כן. אבל אתה חתמת כשלמה הלל. כן, כן. אתה חתמת כשלמה הלל. אוקיי, תקראי בבקשה. תרשה לי. על מנת שנבין את האישיות של שלמה הלל, אני הכרתי את שלמה הלל מהמסמכים למעשה. הוא כותב ככה לפני שיוצא לשליחות. אני החתום מטה, שלמה הלל, מבקש בזה לשלם את דמי הפיצויים שלי לקבוצת הצופים א', רחובות. חבר'ה, הוא לא ביקש שהפיצויים שיהיו לא למשפחתו, לא לאביו, לא לאמו, לא, לקבוצה. היום, אם תזכרו, כן, מגיע לו. בהחלט, בהחלט מגיע לו. כי היום, לפעמים שאתה שומע איש ציבור סיים את העבודה, אומר, עכשיו אני הולך לעבוד לביתי. כאילו עד עכשיו הוא לא קיבל משכורת. הוא פשוט בהתנדבות. שלמה לא ככה. הוא לא לעצמו, הוא רצה שהפיצויים ילכו לקבוצה. לקבוצה שהוא השתייך אליה. לאחרים, לא באופן פרטי. ובאמת מגיע לך שלמה, מחיאות כפיים. אני מציע שתתני לו עכשיו את המסמכים האלה, כי אלה מסמכים שהוא לא חשב שאחרי 64 שנים יחזרו אליו, לא יותר, מה אני מדבר? אחרי, תעשו לי את החשבון מהר, 46 עד 2012. אתם יודעים, כמה? 66. היה עיראקי אחד שעבר ליד עדר ואמר, העדר הזה של מי? אמרו לו, זה שלו. אמר, מה, הוא כל כך עשיר? אמרו לו, כן. איך הוא התעשר? אז הוא אומר, וואלה, כל אחד שעובר פה, הוא אומר להם, אני מתערב איתכם שאתם לא יודעים כמה יש לי בעדר. אז כל אחד היה אומר איזה מספר, מפסיד ונותן לו עוד לעדר. אז הוא אומר, מה הבעיה? בעדר הזה יש 7,652 כבשים. הוא אומר לו, וואלה, איך ידעת? הוא אומר לו, מה הבעיה? ספרתי את הרגליים וחילקתי ל4. זה עיראקי.